אני רוצה לתת לכם דוגמה איך חז"ל ניתחו טקסט. כלומר, ניתחו את המשנה, שמשנה זה בעצם טקסט של הלכה או אמירה מסוימת במשנה, ואיך חז"ל בעצם, מה הדרך שלהם לפרש את המשנה, את הטקסט שניצב בפניהם. ולמה זה חשוב בעיניי? זה א', להסביר מדוע בחורי הישיבה מתפלפלים כל כך הרבה, מדוע יש להם, צריך ללמוד כל כך הרבה. זה לא בגלל כמות הספרים, כי את כמות הספרים אפשר ללמוד תוך שנתיים, אתה יכול להכיר את זה, לא צריך להשקיע כל כך הרבה זמן, ימים שלמים לכל החיים. הסיבה היא שהספר התלמוד לא ערוך ומסודר בצורה שיטתית. הם פשוט, גם הם לא התנסחו בצורה ברורה. וברגע שבאים, יש לך טקסט שלא מנוסח בצורה ברורה, אתה תמיד יכול להתפלפל בו, כי כל אחד זה יפרש ככה וזה יפרש ככה, זה יאמר ככה וזה יאמר ככה, ואז בעצם כל דור חדש שמגיע, יש לו עוד כמות של טקסט לקרוא, כי הדור הקודם פירש את הדור הקודם, שפירש את הדור הקודם, כי הכל לא בצורה שיטתית וברורה. אז אני רוצה לתת לכם דוגמה שהיא ממש מצויה בתלמוד באופן מאוד מאוד שגרתי, וזה ממסכת קידושין, דף למתת עמוד ב'. ולפני שאני כאילו מקריא את הטקסט מקידושין למתת עמוד ב', אני רוצה להסביר שהבנת טקסט הוא משהו, הוא כמו תקשורת. איך מבינים את מה שאני אומר? כי אנחנו מבינים שפה, אנחנו מבינים את האמירות. לפעמים אני אולי לא אתנסח נכון, אז יהיה קצת לא ברור מה שאני אומר, אז צריך לשאול מה אמרת, מה התכוונת, וזה בסדר. אבל בגדול אנחנו מבינים אחד את השני, וזה כאילו או שטבוע בנו או שזה נרכש אצלנו, השפה וההבנה של אחד את השני, הן בדיבור שבעל פה ואין בכתב. כשאני קורא טקסט מעיתון, סביר להניח שאני ועוד רוב האנשים יבינו את מה שהעיתונאי כתב. וכדי לחזק את ה... וחשוב להבין את הבסיס, את הבסיס הזה, שזה בעצם ניתוח טקסט, זה ניתוח שטבוע בנו, הוא די ברור. וכדי לחזק את זה דווקא נביא מאדם, מרב. רב גדול שהוא קוראים לו הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו. הוא חיבר ספר שנקרא דרך תבונות, והוא מסביר את העניין הזה, ואני מצטט אותו: ומה שצריך שתדע הוא, כי הנה כל המסע ומתן הזה, כלומר הגמרא, כל המסע ומתן בגמרא, נוסד על יסודות ראשונים נמצאים בטבע שכלנו, אשר על פיהם יתנהג להבין מאמר אשר יאמר ולקבל דעה מן הדעות או להכחישה. נורא פשוט, אתה יכול או לקבל, אתה מבין את הטקסט, אתה מבין מה שאמר הרב פלוני אלמוני בפירוש המשנה, ואתה יכול להגיד אני מסכים או לא מסכים, זה טבוע בשכלנו. כי הנה על היסודות האלה ייבנו כל הקושיות והתירוצים, הראיות והתחיות, וכן כל שאר החלקים הנבחנים בו. הכל אתה בוחן על פי הבסיס הזה. דרך משל, לדוגמה, הוא מביא, רבי משה חיים לוצאטו, הרמח"ל מביא דוגמה. כשאמרו במסכת ברכות דף ט"ו עמוד א', הקורא קריאת שמע. אז אתה מבין מהמילה הקורא, זה לא שהוא יקרא לכתחילה, אלא הקורא דיעבד אין, זה אחד שקרא. הקורא נניח קריאת שמע אחרי שקיעת החמה. יצא או לא יצא. אולי לא מומלץ לקרוא ישר אחרי קריאת שקיעת החמה, אולי צריך לחכות לצאת הכוכבים, אבל מה קרה אם הוא קרה? זאת אומרת, מבחינת הבנת הטקסט, כשכתוב במשנה הקורא, אתה שומע שזה דיעבד אין, רק אם הוא קרה כבר, אבל לכתחילה לא. זו הדוגמה שמביא הרמח"ל. הנה זה נוסד על מה שמצטייר בשכלנו מלשון זה, שכוונת אומרו הייתה לדבר במי שכבר קרה. הקורא, הכוונה במי שקרה. כי אם אני רוצה להגיד
שלכתחילה צריך, אז אנחנו נגיד, יקרא האדם קריאת שמע, לא נגיד הקורא קריאת שמע. זאת אומרת שהיסודות הבנת הטקסט היא נמצאת אצל כל אדם, תבואה אצל כל אדם, כל אדם יכול ללמוד אותו ולהבין אותו. אפשר לפעמים לטעות, אבל זה תמיד אפשר לתקן. כל פנים יש לנו יסודות להבנת הטקסט. אז בואו נראה את חז"ל. כי הרי אני סבור שחז"ל היו מאוד מאוד רדודים בצורת החשיבה שלהם. הם לא עשו סדר בחשיבה שלהם, אין להם שיטה, לכן גם אין פילוסופיה בתלמוד, ולכן גם הרמב״ם קורא, למי שלומד רק את התלמוד, קורא להם שכלים, כי אי אפשר להחכים מתוך התלמוד, כי אין שם שיטה, אין שם הסבר איך מבינים את הכתוב, את הנקרא, את הטקסט. ובואו נראה איך חז"ל הבינו, ואני מביא סוגיה שוב ממסכת קידושין, דף למתת, עמוד בית. אז בואו נתחיל. ותנסו להחזיק ראש, כי צריך להחזיק ראש. אני אנסה להיות כמה שיותר ברור, ואני מקווה שאני אצליח. אז כתוב במשנה את הדברים הבאים. כל העושה מצווה אחת, מטיבים לו, ומאריכים לו ימיו, ונוחל את הארץ. כלומר, מי שעושה, לכאורה לפי הבנת הטקסט פה, כשכתוב במשנה, כל העושה מצווה אחת, נניח, הניח תפילין, מטיבים לו. יהיה לו טוב. זה מה שכתוב. ומאריכים לו ימיו, כלומר, הוא יחיה עד 120, או לא משנה. יהיה לו אריכות ימי. ונוחל את הארץ, המילים נוחל את הארץ, אלה מילים לא ברורות. מה הכוונה נוחל את הארץ? זה אפשר להשאיר ככה בסוגריים, כי לי לפחות, נוחל את הארץ זה טקסט לא ברור. אבל כל העושה מצווה אחת מטיבים לו שיהיה לו טוב ומאריכים לו ימיו, זה ברור. נוחל את הארץ, לא יודע למה התכוון מחבר המשנה. וכל שאינו עושה מצווה אחת, מי שלא עושה מצווה, נניח, לא הניח תפילין באותו יום, אין מטיבים לו, ואין מאריכין לו ימיו, ואינו נוחל את הארץ. הפוך. עכשיו, כדי להבין בדיוק פה את המשנה, אז אני כאילו, אתה צריך בעצם להתחיל לחשוב, להגיד, רגע, מה קורה פה? נניח, יום אחד כן הנחתי תפילין, והיום הבא לא הנחתי תפילין. אז מטיבים לי או לא מטיבים לי? מה קורה פה? זה עסק לא ברור. אם נניח תפילין לא הנחתי, אבל את הציצית כן קיימתי. אז מצד אחד לא עשיתי מצווה, אבל מצד אחד כן עשיתי מצווה. אז מטיבים לי, לא מטיבים לי. בטקסט של המשנה זה לא ברור. ואז אתה צריך להפעיל קצת שיקול דעת, לבוא ולהגיד, אם אתה רוצה להתייחס למחברי המשנה, שקצת היה להם שיקול דעת, נניח שכן. אז אפשר היה להגיד, אולי אם הוא עושה, אם הוא עושה מצווה אחת, כאילו, אולי נניח הוא עשה יותר מצוות מאשר עשה, לא עשה מצוות, אם נמנה את הכמות. אז אם הוא עשה יותר מצוות, ואז הלשון פה לא ברורה, שיגיד, כל העושה, כל שנניח היה יכול להגיד, כל שהמצוות מרובות מהעבירות, אז טטטם. הוא לא אמר את זה, והוא לא התנסח נכון, לכן מאוד קשה להבין מה בדיוק המשנה התכוונה. אז כך בעצם, כשאני קורא משנה, ככה אני מנתח את המשנה. מנסה להבין את המילים. המילים שאני מבין, אני מבין, והמילים שאני לא מבין, אני מסמן לי שאני לא מבין. אז מה שאני לא מבין פה זה את נוחל את הארץ, אבל את יתר המילים אני מבין, ומה שאני לא מבין זה מה הכוונה עושה מצווה אחת. מה קורה עם הבן אדם? לא, אם קיים יום אחד תפילין ויום אחד לא, או שבאותו יום קיים
תפילין, אבל לא קיים מצוות ציצית, מה איתו? לא, לא, לא ברור פה. ולהגיד שזה רוב, אז למה הוא לא נקט בניסוח יותר ברור, שהיה אומר, כל העושה מצווה אחת שגורם לרוב מצוות, בניגוד למיעוט עבירות, אז מטיבים לו, נניח. לא ברור, לגמרי. אוקיי, סיימנו את ה... איך בעצם אמורים להבין טקסט, מה שבחורי הישיבה לא עושים. בחורי הישיבה לא עושים את הניתוח שעשיתי בשני הדברים האלה, בשני דברים. א', בטקסט של התנ"ך, הם לא פותחים תנ"ך ומנסים להבין את הטקסט כמו שהם מבינים. הם לא עושים את זה. כי הם מראש מניחים שהם לא מבינים, או מראש הם אומרים הכל מבולבל. לא ברור, אני לא יודע אם הם מודעים לזה, למה הם לא מנסים להבין את הטקסט כמו כל טקסט שאתה מבין. ודבר שני שהם לא עושים, זה גם את המשנה, אני מדבר, כשאני אומר בחורי ישיבה, זה רוב בחורי ישיבה, כי אני לא יודע מה קורה לכולם. כלומר, הממסד הישיבתי, ככה נוהג, אני כאחד שלימד בישיבה קטנה, תקופה קצרה, אמנם, אבל ככה אנחנו מלמדים. אנחנו לא מתעסקים עם ניתוח המשנה, איך אני מבין את המשנה, בצורה מסודרת ושיטתית. אלא יותר מתעסקים בטקסט של התלמוד, איך שהוא מבאר את המשנה. על כל פנים, אחרי שביארתי את המשנה, אנחנו בוא נראה איך חז"ל ניגשים למשנה הזאת. אז חז"ל, כאילו חז"ל, כלומר התקופה אחרי המשנה, שהם בעצם מבארים את המשנה, אם נניח שרבי יהודה הנשיא חיבר את המשנה, זו התקופה אחרי רבי יהודה הנשיא. זה עד המאה... שישית, חמישית לספירה. אז אומרת הגמרא אורימיני, כלומר הם שואלים שאלה, סתירה בין המשנה למשנה אחרת. יש סתירה, הם מתחילים ממש ישר בסתירה, הם לא בצורה שיטתית מנסים להבין מה כתוב, אלא ישר שואלים, שאלה סתירה בין משנה למשנה. כתוב במשנה, נדמה לי במסכת פאה, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, כלומר יש לו שכר בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אלו הם כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והכנסת אורחים והבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. אז מה משתמע מהמשנה פה במסכת פאה לפי דעת חז"ל? שרק מי שמקיים כיבוד אב ואם, הכנסת אורחים, הבאת שלום בין אדם לחברו, הוא פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא. אז יש פה סתירה למה שכתוב במשנה אצלנו פה במסכת קידושין, שכל העושה מצווה אחת, והוא לא פירט איזה, כל מצווה. ופה דווקא דקדקו במצוות כיבוד אב ואם וגמילות חסדים. משמע דווקא, אז הם אומרים, משתמע דווקא שרק המצוות האלה יש להם שכר, ולמה פה במשנה משתמע שכל מצווה? ובעצם הם ישר מתחילים בסתירה והם משיבים על הסתירה. מה, איך הם מיישבים את הסתירה? אמר רב יהודה, אחי כאמר, כך כוונת המשנה שלנו פה במסכת קידושין, שכל העושה מצווה אחת יתרה על זכויותיו מטיבים לו. ודומה כמי שמקיים את כל התורה כולה. זאת אומרת, הוא מפרש את המשנה שכל העושה מצווה אחת, הכוונה שזה מעבר, הוא עשה הרבה מצוות, שזה נהפך לו רוב מצוות מאשר מיעוט ומיעוט עבירות. כך הוא מסביר את המשנה, ואז הם שואלים שאלה, אם ככה, למה כתוב במסכת פאה? שימו לב את ה... במקום לבאר את זה בצורה שיטתית ומסודרת, אז אתה כל הזמן צריך להחזיק ראש. אז אם ככה הם שואלים, אז למה ציינת במסכת פאה דווקא כיבוד אב ואם וגמילות חסדים? הרי אם יש רוב זכויות, אז יש רוב זכויות, אז מה? הכוונה של כיבוד אב ואם זה שהוא קיים רק את הכיבוד אב ואם, ולכן יהיה לו שכר גם בעולם הבא ופירותיו פה בעולם הזה? זה...
מה, אם אדם יקיים כיבוד אב ואם ולא הניח תפילין ולא התפלל ולא עשה כלום, אז זהו? זאת כוונה המשנה בפאה, זה מה ששואלים פה בגמרא, ואני אצטט אותם. מכלל, דהנה, אפילו בחד הנמי, מה, מכלל שהמשנה במסכת פאה, אפילו רק אם קיים מצווה אחת, ולא קיים אף מצווה יותר, הוא כבר יש לו מקבל שכר בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אז אומרים לו, לא, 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 לא. ההבדל הוא בין, עכשיו צריך לעשות הבחנה בין המצוות של כיבוד אב ואם וגמילות חסדים שפרטו במסכת פאה, לעומת שאר מצוות. ככה, זה כדי ליישב את הסתירה, ואם לא מלמדים את המשנה בצורה שיטתית מבחינת הטקסט. אז הם מסבירים, אם היא הייתה שקולה מכרעת, כלומר ככה, בכיבוד, אז הם מסבירים את הסתירה ככה, שוב אני אחזור קצת על הסתירה. במסכת קידושין במשנה שלנו, כתוב שכל העושה מצווה, מטיבים לו, ומשתמע שזה כל מצווה, לא משנה איזה. ובמסכת פאה כתוב שדווקא כיבוד אב ואם, וגמילות חסדים, ועושה שלום בין אדם לחברו. אז הם יושבים את הסתירה ככה. המשנה במסכת קידושין מדברת על, הוא עשה מצווה אחת שיש לו רוב במוזנן. רוב מצוות אז מטיבים לו ומרפים ימיו. אבל מה מיוחד בכיבוד אב ואם ובגמילות חסדים? זה מה קורה כשזה שקול. אז אם בצד אחד של עשיית המצוות יש כיבוד אב ואם, אז גם בשקול, אופ, הוא מקבל שכר בעולם הזה, וגם קרן קיימת לו לעולם הבא. אתם מבינים, זה כאילו נהפך לאיזה סוג של מתמטיקה יבשה, וכל העסק הזה מאבד פה, מה זה, אם זה שקול אז כיבוד אב ואם כן, ואם זה לא שקול אז כל מצווה זה מעל, ואז מטיבים לו ומאריכים לו ימיו. האדם חושב ואומר, מה זה החרטה הזאת? הרי האמת היא שאנשים דתיים וחרדים ומאמינים בכלל לא עושים את החשבונות האלה, וגם אי אפשר לעשות את החשבונות האלה. מה, ומה קורה אחד שהניח תפילין ובעצם רק בגלל שאיזה דוכן חב"ד תפס אותו, לעומת אחד שטרח והוציא הרבה כסף, וזה מה, איך מודדים פה שכר? איך בכלל מודדים שכר? טוב, כמובן שחלק מהשאלות שלי יבואו רבנים אחר כך ויעסקו בזה, כי בתקופה של אחרי חז"ל, הרבנים כבר, כמו הרמב״ם, כמו אבן עזרא, התחילו לחשוב קצת יותר בצורה שיטתית. למשל, הרמב״ם בא ואומר, עזבו אתכם את חשבונות המצוות, אנחנו אין לנו מושג איך מחשבים מצוות, ואי אפשר לדבר על רוב ומיעוט, ורק הקדוש ברוך הוא יודע, תמיד כשהם לא יודעים, ישר זורקים את זה לאלוהים. אוקיי, על כל פנים הם סידרו פה את הסתירה בין המשנה במסכת פאה למשנה במסכת קידושין, למה פעם אחת מפרטים דווקא מי מקבל שכר בעולם הזה זה רק כיבוד אב ואם וגמילות חסדים, ופה אצלנו כל העושה מצווה אחת, והם סידרו, פה זה הכוונה שכשיש רוב ופה זה כשזה שקול. ואז הם ממשיכים לשאול, פשוט תעקבו אחריי כדי לראות איך על מה הם מתפלפלים, וכי אני מביא ממש סוגיה מצויה. ואז הם ממשיכים, אחרי שסידרנו את הסתירה. ואז יוצא שכל העושה מצווה אחת יתרה על זכויותיו, מטיבים לו. זאת אומרת, הוא מקבל שכר בעולם הזה, ומאריכים לו ימיו, ונוחל את הארץ, אנחנו לא יודעים מה זה נוחל את הארץ. טוב, רש"י מסביר נוחל את הארץ, הכוונה שיש לו חלק לעולם הבא. וזה קצת מוזר, בגלל זה לא הבאתי את רש"י. למה הם נוקטים בלשון נוחל את הארץ? מה, הם לא יודעים להגיד ויש לו חלק לעולם הבא? הרי הם כותבים את זה במשניות, שאלו שיש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. למה פתאום הם משתמשים בלשון נוחל את הארץ? אבל נעזוב את זה, בואו נחזור לגמרא. אז אומרים, מה, יוצא מהמשנה שמי שיש לו רוב מצוות ומיעוט עבירות, מטיבים לו. ואז הם מביאים איזו אמירה של החכמים שאומר בדיוק הפוך. ורמינו ושואלים, כאילו אנחנו מביאים שוב סתירה, שכל שזכויות, תראו איזו אמירה יש פה, כל שזכויותיו מרובים מעוונותיו, אם הזכויות יותר מעוונות,
מרעין לא עושים לו רע. ודומה כמי ששרף כל התורה כולה ולא שייר ממנה אפילו אות אחת. זה אמירה, זה טקסט לא מובן בעליל. אי אפשר להבין את הטקסט הזה. כל שזכויותיו, אם יש לו יותר זכויות, עושים לו רע, ודומה כמי ששרף כל התורה כולה ולא שייר ממנה אפילו אות אחת. וכל שעוונותיו מרובים מזכויותיו, מטיבים לו. אם אחד יש לו יותר עבירות, מטיבים לו, ודומה כמי שקיים את כל התורה כולה, ולא חיסר עוד אחת ממנה. אז בעצם, אוקיי, זה טקסט כזה הפוך ולא ברור. על כל פנים, מהפשטות המילים פה משתמע, שדווקא מי שעושה פחות מצוות מטיבים לו. וזה סותר את מה שכתוב במשנה, שאם יש לך יותר זכויות, יותר אתה עושה מצווה ואז יש לך רוב זה מצוות, מטיבים לו ומאריכים לו ימה ונוחל את הארץ. עכשיו יש פה שני תירוצים או שני יישובים של הסתירה. אחד של אביי ואחד של רבא. בא אביי ואומר כך, מה שכתוב במשנה שכל העושה מצווה אחת מטיבים לו, הכוונה היא שעושים לו יום רע. זה הכוונה, מטיבים לו. ולמה הם נקטו בלשון מטיבים? לא, זה ככה, אני כבר מפרש, הם לא אומרים. בגמרא כתוב את המילים הבאות. אמר אביי מתניתין דאבדין ליום טוב ויום ביש. כלומר, יום טוב ויום רע. כך הוא מיישב את הסתירה. אתה צריך לנסות להיכנס עכשיו לראש, תראו שהכל כזה לא כתוב ברור ומסודר. אתה צריך להתחיל להבין את הבעיה, איך הוא מיישב פה את הסתירה. וכנראה שהוא התכוון להגיד כך, שאם יש לך רוב זכויות, אז מה הכוונה מטיבים לך? עושים לך רע פה בעולם הזה. ולמה זה מטיבים לך? כי אתה תקבל שכר בעולם הבא. ומה שכתוב, מי שיש לו רוב הבנות, מטיבים לו, כאילו הכוונה עושים לו יום טוב, כדי, עושים לו יום טוב כדי לתת לו את השכר של המצוות שלו, כדי שיהיה לו רע בעולם הבא. ואז ככה תתפרש המשנה לפי הבאי. כל העושה מצווה אחת מטיבים לו. מה הכוונה מטיבים לו? אנחנו נעשה לו יום רע כדי לפרוע מהעוונות פה בעולם הזה, ונטיב לו לעולם הבא. בכלל, הטקסט פה, ומה זה מאריכים לו ימיו? אז יאריכו לו ימים פה, כאילו יאריך שנים, כדי לפרוע לו את העוונות. בעצם אם אתם רואים אחד שמאריך ימים, הוא בעצם בעולם הבא הוא יחטוף אותה. זה מה שיוצא פה לפי הבעיה. ואם הוא לא מאריך ימים, או, הוא דווקא... זה מה שיוצא פה. זה דברים מוזרים הם פרש. אז זה דעת הבעיה, ככה הוא מיישב את הסתירה. רבא מיישב את הסתירה, שהמשנה הזאת שאומרת שכל שזכויותיו מרובים מעוונותיו מרעים לו, זה דעת רבי יעקב שסבור שבכלל שכר מצווה בעולם הזה לקה. שכר מצווה בהי אלמה לקה. אין שכר מצוות בעולם הזה. ואז הוא מביא אסמכתא לזה שרבי יעקב אומר שאין שכר בעולם הזה. תכף נדבר על האסמכתא. על כל פנים, זה מאוד מוזר, אז איך נפרש עכשיו לפי דעת רבא, שמה הכוונה מטיבים לו? זה מה שכתוב במשנה, מטיבים לו ומאריכים לו ימיו, זה לא כדעת רבי יעקב. המשנה הזאת סוברת באמת שיש שכר בעולם הזה. ואיפה שכתוב שמי שעוונותיו מרובים מזכויותיו מטיבים לו, ומי שעוונותיו, מי שזכויותיו מרובים מעוונותיו מרעים לו, זה דעת רבי יעקב, שאומר ששכר מצווה בעולם הזה אין. עכשיו, הישוב הזה של רבא הוא לא מסתדר בטקסט. כי אם שכר
מצוות בעולם הזה אין, כמו דעת רבי יעקב, אלא תמיד השכר הוא רק, כל מה שכתוב בתורה זה שכר רק לעולם הבא. אז למה, למה כתוב שכל שעוונותיו מרובים מזכויותיו, אם יש לו יותר עוונות, מטיבים לו. אל תטיב לו ואל תרע לו, לא למי שעוונותיו, כלום, אלא עולם כמנהגו נוהג. אבל למה, אז למה האמירה פה בטקסט עשו הבחנה בין מי שיש לו רוב זכויות לרוב עוונות? לכן דעת רבה לטעמי, לפי הבנתי, היא לא מסתדרת בטקסט. עכשיו, מה שאני עושה, כשאני חוזר אחורה ומנסה להתאים את היישוב של רבה לטקסט שהם הביאו, לא עושים בישיבה. לא עושים בצורה מסודרת, אלא רבה אמר ככה, אז הוא אמר ככה, וממשיכים הלאה. שוב, אני מדבר על, על הממסד. ולא מתחילים לבוא ולהגיד, בוא נה, רבה מדבר שטויות פה, מה... איך זה יכול להיות שזה לפי דעת רבי יעקב ששכר מצוות בעולם הזה אין? אז למה, למה אתה בכלל נוקט על אחד שיש לו זכויות מרובות, אז מריעים לו, ומי שיש לו רוב עוונות, מטיבים לו. לא מטיב... אין הבדל לפי רבי יעקב, אלא עולם כמנהגו נוהג, ואין הבדל בין צדיק לרשע. וכל העולם הזה אין שכר ואין עונש, לא לצדיק ולא אין שכר לצדיק ואין עונש לרשע. זהו, אז בואו נמשיך. עכשיו אמרתי שהוא מביא אסמכתא, אז ככה, ככה הגמרא מסדרת הסתירה בין, בין המשנה שלנו לאמירה שציטטתי מקודם. ואז הוא מביא רבה, אסמכתא לדעת רבי יעקב, מאיפה הוא יודע שרבי יעקב סובר ששכר מצוות והי אלמה בעולם הזה לקה אין שכר בעולם? הנה, כי כתוב, דתניא רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה שמתן שכרה בצידה, שאין תחיית המתים תלויה בה. תמיד, אם כתוב, למשל, הוא אומר, בכיבוד, ממשיך רבי יעקב אומר, בכיבוד אב ואם כתיב, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. בשילוח הקן, במצוות שילוח הקן, שאתה לוקח את היונה ואת ה... ומשלח את האם ואת הביצים תיקח לך, מה השכר כתוב בתורה? בשילוח הקן כתיב, למען ייטב לך וארכת ימים. אז אומר רבי יעקב, מה? הרי שאמר לו אביו, בוא נניח שאבא אומר לבן שלו, תעלה למגדל, תעלה לבירה, והבא לי גוזלות, ותביא לי גוזלות, ואז בעצם הוא מקיים את שתי המצוות, גם כיבוד אביהם, כי זה אבא שלו אמר לו, והוא גם מקיים את שילוח הקן, כי הוא אמר לו, הבא לי את הגוזלות, ואת האם תשלח. והבן באמת עשה את זה, עלה לבירה, שילח את האם ונטל את הבנים. ובסוף, ובחזרתו נפל ומת. וכאן טובת ימיו של זה, וכאן אריכות ימיו של זה, שואל רבי יעקב. אלא, מה הכוונה למען ייטב לך? לעולם שכולו טוב. למען יאריכון ימיך? לעולם שכולו ארוך, שזה בעצם העולם הבא. עכשיו, אם אתה, עכשיו בישיבות לא הולכים ופותחים את הטקסט של התנ"ך, ואומרים, רגע, רגע, מה זה למען ייטב לך וארכת הימים? בוא נראה אם זה מסתדר. למשל, למשל לגבי... לא זוכרים לגבי כיבוד אב ואם או לגבי שילוח הקן, כתוב למען יאריכון ימיך על פני האדמה. איך רב יעקב יסדר את זה? מה זה על פני האדמה? מה זה? בעולם הבא אין אדמה, זה לא כל כך מסתדר בטקסט. אבל מה שחשוב לי שתבינו שאף פעם הם לא באים, בא רב יעקב ואומר, פותחים את הטקסט ואומרים, רגע, רגע, איך אני מבין את הטקסט של התורה? ובוא נראה אם רב יעקב תואם את הבנת הנקרא של הטקסט של התורה. את זה הם לא עושים. ולדעתי רבי יעקב פה קשה בהבנת הנקרא, כי כתוב על פני האדמה. וגם בכלל, מה זה הדרשה? למען ייטב לך וארכת הימים? מה האלוהים לא יודע להגיד? למען ייטב לך בעולם הבא? למה אתה מבלבל את כל העולם? ולמען יאריכון ימיך? מה זה ימיך? זה בעולם הבא? בכלל, איך מאריכים ימים בעולם הבא? אז מה זה יאריכון ימיך? זה יום שכולו ארוך? זה עיוות של הטקסט. על כל פנים, לפי רבי יעקב, על כורכך, אומר רבי יעקב, שכר בעולם הזה אין, כי לא ייתכן שכתוב למען ייטב לך, והכוונה פה בעולם הזה. כי הנה, אחד יקיים כיבוד אב ואם ושילוח הקן, והוא מת. אז אלה הכוונה לעולם הבא.
ואז זה אסמכתה, עד לכאן זה אסמכתה שרב מביא, שככה רבי יעקב סבר, ששכר מצוות בעולם הזה אין. זהו, סגרנו את הפרשה הזאת עכשיו, זאת עוד בעיה לבחורי ישיבה, שפתאום עכשיו מתחילים לדבר על מה שרבי יעקב אמר. בלי שום קשר לפירוש של המשנה, שכל העושה מצווה אחת מטיבים לו, ואז אתה בעצם צריך להגיד, אוקיי, לסמן את זה במרקר, שזה נושא אחד, עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר. אין פה, גם בלי, אין פה איזה הפסקה מסוימת לבוא ולהגיד, רגע, רגע, בוא נדון עכשיו לגופו של דברי רבי יעקב. הם לא עושים את זה. ואז הם מיד שואלים את השאלה הזאת, רגע, רגע, אולי בכלל רבי יעקב, מאיפה רבי יעקב יודע שזה מה שיקרה? מה הוא בא ואומר, רגע, אדם יעלה ואבא שלו ישלח אותו להביא גוזלות, אולי זה לא יקרה באמת, אולי באמת יש שכר בעולם הזה, ובאמת מי שיקיים מצוות כיבוד אב ואם הוא לא ימות. אז הם אומרים, לא, לא, רבי יעקב ראה, הוא ראה את זה, הוא ראה במציאות. מעשה חזה, הוא ראה במציאות. ואז עכשיו הם מתחילים לשאול שאלות על רבי יעקב. אוקיי, אתה ראית במציאות אבא ששלח את הבן שלו לעשות את מצוות שילוח הקן, ואז הוא מקיים את שתי המצוות שנאמר עליהן שכר, למען נתב לך ולמען יאריכון ימיך, ואז רבי יעקב אומר, והוא מת, הוא ראה שהוא מת, ואז הוא הבין שהכוונה בתורה שזה לעולם הבא, או כפי שהוא מגדיר שאין תחיית המתים תלויה בה, יש פה איזה ערבוב של מושגים. של תחיית המתים ועולם הבא. על כל פנים, הם שואלים, רגע, רגע, אולי מה שהוא מת, מה שהם ראו, מה שרבי יעקב ראה, שהבן הזה שעשה כיבוד אביהם ושילוח הקן שהוא מת, אולי הוא בכלל ירר בעבירה. אולי הוא ירר בעבירה ולכן הוא מת. והמצווה, כאילו, זאת הסיבה, אבל אם הוא לא היה מערר בעבירה, והיה עושה את כיבוד אביהם ואת ה... ואת שילוח הקן, באמת הוא לא היה מת, ואז בעצם יש שכר בעולם הזה. אז הם אומרים, לא, מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה, הקדוש ברוך הוא לא מתייחס להירורים בזמן מצוות. ככה הם החליטו. למה הם החליטו ככה? הם מכירים מה אלוהים חושב. זאת אומרת, אדם יעלה ויערהר, נניח, הרהורי זימה, או לא יודע מה זה הרהורים. זה בסדר, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא לא נורא. העיקר שאתה מקיים מצוות כיבוד אביהם. ואז הם אומרים, אולי הוא מערהר בעבודה זרה. אולי הוא הולך לקיים מצוות כיבוד אביהם, שילוח הקן, ותוך כדי העלייה למגדל, הוא מתחיל לחשוב, וואי, עבודה זרה, אני הולך לעבוד את הבעל פור, או את השמש, או את הירח. והרי בעבודה זרה אלוהים כן מצרף מחשבה למעשה. זה מה שהם שואלים פה. אז הם אומרים, רגע, רגע, אז הם אומרים שרבי יעקב הבין שאם יש שכר בעולם הזה, אז המצוות כיבוד אב ואם ושילוח הקן היו צריכים להגן עליו שלא יגיע להרהור העבודה זרה. תראו איך הם מתחילים עכשיו להסתבך. ולהתחיל לעשות פלפולים שאתה אומר, בואי נה רבק, אתה מתעלם מהטקסט, מתעלם מהסיפור, ומתחיל לשאול, אולי הוא ירער בעבודה זרה, ואז אתה אומר, רגע, לא, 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 הוא כנראה רבי יעקב סבר שהמצווה הייתה צריכה להגן עליו מפני הרהור עבירה. אני פשוט לא יאמן, הצורת חשיבה הזאת, ואתם מבינים למה בחורי ישיבה, זה קשה להחזיק ראש בדבר הזה, ו... רק 5% מבחורי הישיבה מסוגלים בכלל להחזיק ראש בסוגיות כאלה והיתר, no chance. כי גם אין לימוד מסודר בהבנת הנקרא, אין להם את זה. אין להם כזה משנה, כאילו מתפללים. ואז הם שואלים עוד שאלה. ואז הם שואלים כאילו עוד שאלה. רגע, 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 רגע. אתה בא ואומר שרבי יעקב ראה אדם שקיים מצוות כיבוד אביהם ושילוח הקן והוא מת. ואז מפה הסיק רבי יעקב ששכר בעולם הזה אין, אתה לא מקבל שכר בעולם הזה. אבל הם אומרים, יש אמירה אחרת שאומרת ששלוחי מצווה אינם ניזוקים.
אוקיי, אין שכר בעולם הזה. אדם קיים כיבוד אביהם, או קיים מצוות תפילין, הוא יקבל את השכר בעולם הבא. אבל ברגע שאדם יקיים מצווה, יש הבטחה ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז מה עם זה? והוא היה שליח מצווה, והוא נפל תוך כדי שהוא קיים את המצווה. את הכיבוד אביהם ואת שילוח הקן. אז מה הם אומרים? לא, מה שרבי אליעזר אמר, זה דווקא כשאתה הולך לקיים את המצווה. אבל אחרי שקיימת את המצווה וחזרת, בחזרה, זה כבר אתה לא מוגן ולכן הוא מת. עכשיו פה זה, יש פה איזה דבר מאוד תמוע בחזר. הרי הוא עדיין לא קיים את מצוות כיבוד אביהם. כי הוא צריך עדיין לחזור ולתת את זה לאבא. והוא מת בחזרה, זה עדיין, אמנם זה ירידה מהמגדל, אבל מבחינת הכיבוד אביהם זה עדיין נחשב הליכה, כי הוא עדיין לא סיים את מצוות כיבוד אביהם. ההליכה זה עד סיום. אז הנה, זאת שאלה שבעצם חז"ל לא נכנסו לזה, ואתה עכשיו צריך להתפלפל וללכת לראות, אולי רבנים שאלו את זה, ומה התירוץ שלהם, וזה הכל מתבחשש, הכל לא מסודר. בלגן אחד גדול. על כל פנים, בואו נלך לשיטתם של חז"ל, ואז מה אם עונים? ואמר רבי, עכשיו זה הכי מצחיק. הם בהתחלה באים ואומרים, אולי הוא אמר את זה רק בהליכה ולא בחזרה. ואז הם אומרים, ואמר רבי אליעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים לא בהליכתם ולא בחזירתם. מה, למה אתם לא צטטים מראש את כל הטקסט? מה אתם מביאים לי חצי טקסט? ואז אתה שואל מהחצי טקסט, ואז אתה מביא את כל הטקסט ומשיב. לא, הוא אמר ששלוחי מצווה אינם ניזוקים לא בהליכה ולא בחזרה. על כל פנים השאלה נשארת, למה? הוא מת אותו מעשה שעשה כיבוד אביהם, שהם אומרים, רבי יעקב ראה את המעשה הזה, והרי שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזירתם. ואז הם אומרים, סולם רעוע היה שקביע הזקה, זה היה סולם רעוע, ופה אתה לא יכול להסתמך על הנס, הם אומרים. עכשיו פה זה בכלל משבש את כל הסיפור עם רבי יעקב. אז מה יוצא? שרבי יעקב ראה מקרה של אדם שקיים מצוות כיבוד אביהם ושילוח הקן, והוא עלה על סולם רעוע שזה סכנה, שלכן שלוחי מצווה אינם ניזוקים לא חל עליו, אבל אולי גם לא חל עליו שכר מצוות. ואם לא חל עליו שכר מצוות וגם לא חל עליו שלוחי מצווה אינם ניזוקים, אז איך אתה רבי יעקב מסיק ששכר מצווה בהי על מלאכה? הרי אולי מה שהתורה נותנת שכר למצוות, למען ייטב לך ולמען יאריכון ימיך, זה כשאתה עושה את המצווה לא עם סולם רעוע, עם סולם נורמלי, כי לא צריך לסמוך על הנס, ולא צריך לסמוך על זה שאלוהים ייטיב לך. ואם אתה לא סומך על הנס, אז אתה יכול למות בסולם רעוע. והנה שוב פה חז"ל לא מבארים, לא מפרשים, לא מתייחסים לנקודה הזו, ולא חוזרים אחורה, רגע, אוקיי, אז מדובר בסולם רעוע? בואו נחזור עכשיו לסיפור של רבי יעקב. אז רגע, איך זה מסתדר? אז לפי רבי יעקב, הוא עלה בסולם רעוע, הוא נפל, ואז רבי יעקב הסיק שאין שכר בעולם הזה. זו מסקנה לא נכונה. אולי יש שכר בעולם הזה? למה הוא מת? מה שרבי יעקב ראה? כי זה היה סולם רעוע. מוזר. ואז בא רבי יוסף ואומר כך. אוקיי, זה סיימנו את הסיפור עם רבי יעקב. עכשיו בא רבי יוסף ואומר עוד משהו חדש, שקשור לעניין. אמר רבי יוסף, אם אלישע בן אבויה, הרי יש סיפור על התנא אלישע בן אבויה, שהם קוראים לו אחר, הכינוי שלו זה אחר, שהוא כפר. ואומר רבי יוסף שאם אלמלא דרשי אחר להיקרא כרבי יעקב, ברברתי, הנכד שלו, הוא לא היה חוטא. רבי יעקב הוא הנכד של אלישע בן אביה, ככה לפי רבי יוסף לפחות. והרי רבי יעקב דרש שאין שכר בעולם הזה. וכנראה שאלישע, למה כפר? ככה רבי יוסף הבין שהוא ראה שאנשים מתים, שצדיקים מתים, למרות שהם מקיימים מצוות. ואז הוא אמר, בואי נה, העסק הזה זה שקר אחד גדול, וכפר. אז זה מה שרבי יוסף אומר, שאם הוא היה דורש כמו רבי יעקב שיש שכר לעולם הבא,
אז אולי היה כופר. זאת אומרת, מפה, מהסיפור פה, אלישע בן אביה לא קיבל את הפרשנות הזאת מתורה, ממשה לתורה, מתורה למשה ומסיני. אלא פשוט רבי יעקב, הנכד שלו, דרש את זה משכלו. אז זה מתוך שכלו, מתוך סיפור שהאדם עלה בסולם רעוע ועשה כיבוד אביהם ונפל ומת, הוא הבין ששכר מצוות בעולם הזה אין. אז מה הפירוש של ולמען יאריכון ימיך? זה למען יום שכולו ארוך. אז זאת אומרת, לבוא ולהגיד שהוא קיבל את זה מרבו, או שקיבל מרבו, זה לא נכון. כי סבו, אלישע בן אבויה, לא פירש את זה ככה. כלומר, הוא לא קיבל מרבו. ולכן הוא כפר. ואז הם אומרים ככה, ויש אומרים, שלא שאלישע בן אבויה ראה את אותו מקרה שרבי יעקב ראה, אלא הוא ראה את רבי חוצפית המתורגמן, שגררו אותו כנראה הרומאים, והוא אמר, פה שהפיק גררו אותו בצורה זוועתית, ואז הוא אמר, פה שהפיק מרגליות ילחך אפר, איך זה יכול להיות שרב כזה גדול מלחך אפר, ואז הוא יצא מהדת ולשיטתם חטא. זהו, זה בעצם, אמנם זה ארוך יצא, אבל מי שזה מעניין אותו, סוגיות תלמודיות, איך, למה בעצם התלמוד רדום? כי אין שם שיטה, שואלים שאלות. אין שם שיטה, כי לפעמים כן שואלים שאלות טובות, אבל הם משיבים תשובות ולא תמיד חוזרים חזרה. רגע, בוא נראה, בוא נסדר אם התשובה מסתדרת עם הטקסט הקודם. לא עושים את זה. ואז יוצא בלגן, גם העניין של המונחים, נוחלת הארץ, שזה, להגיד שזה עולם הבא, זה לא, לא ברור, לא מספק אותי כאחד שרוצה להבין טקסט, כי הם יכלו להגיד עולם הבא ולא במילים נוחלת הארץ. זהו, מקווה שהצלחתי להעביר את מה שרציתי. כלומר, מה שרציתי להראות את קודם כל את ה... רדידות של חז"ל שהם לא מבארים בצורה שיטתית טקסט, עוברים מנושא לנושא בלי לבוא ולהגיד אוקיי, בוא נעבור לנושא, אין נקודות גם בטקסט, צריכים להבין שזה הכל רצף של מילים, זה רצף של מילים, ואתה מתוך ההקשר צריך להפסיק, ואז יוצר עוד קושי לבחורי הישיבה להבין מה כתוב, וגם התשובות שלהם לא תמיד מסתדרות ולא תמיד מובנות, וכל העסק הזה, למשל בהקשר של הנושא שלמדנו, כל העניין של שכר מצוות, כן בעולם הזה, לא בעולם הזה, זה הכל מבולבל. כי הנה למשל, הם אומרים שהתורה מגנה ומצווה, בחורי הישיבה, או לא מתגייסים. אחד הטעונים שלהם זה שהתורה מגנה ומצווה, התורה מגינה ומצילה. אז רגע, מה, אתם אומרים ששכר מצוות בעולם הזה לקה, ופתאום אתם אומרים שהתורה מגנה ומצווה, אז לא, הם יגידו שיש הבדל בין תורה לבין זה, אבל מה אתם מקשקשים, ומה עם בחורי הישיבה שבאותו זמן שנלחמים ויורים עלינו טילים, הם בעצם פותחים ויינט או רואים איזה ערוץ חדשות, מה? הטיל לא יכול ליפול עליהם, כי אז התורה לא מגנה ולא מצווה. בכל העסק הזה הוא בדיחה, פשוט בדיחה. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.